טריק עם מטבע. לוקחים מטבע, הבנתם איך עשיתי את זה? שוב פעם. הנה המטבע, הנה אני בא, לוקח את המטבע. איפה המטבע? עכשיו אני אלמד אתכם איך עושים את זה. הנה המטבע, אני בא כך עם היד, לוקח את המטבע. אבל מה שאתם לא רואים, הנה המטבע, זה שאני מפיל את המטבע לתוך היד. בזמן שאני עושה את זה. עושה כאילו אני אוסף את המטבע, ואז עושה ככה. הנה. אני בא לקחת את המטבע. כבר הפלתי את זה לתוך היד הזאת. ואז אני עושה ככה. שוב פעם. אני בא לקחת את המטבע. והפעם לקחתי את המטבע.